אני נמצא פה עם אמא שלי, גיונה גולדברג, בראשון לראשון 21, 2021, ופתאום נזכרנו במורה לפסנתר שלה, בנות כמה הייתם, את ואחותך שלומית? שלומית הייתה קטנה, בת 6, לא יותר, אוקיי. אם לא פחות, ואני טיפה מעל. אוקיי, ואז מה קרה? אז הלכנו לגברת רוזנברג. איפה? ברחוב הרב קוק, 30 וכמה. תל אביב, אוקיי. והיא גרה בקומה שנייה או שלישית, באותו בית לבן, הוא היה. ולפני שהתחלנו ללמוד, היא עשתה לנו מבחן כזה. אוקיי. והיא אמרה שלשלומית יש שמיעה אבסולוטית. ולי ככה. אוקיי. ככה. אבל התחלנו ללמוד. שלומית למדה איזה שנתיים והפסיקה, לא עשתה יותר. ואני המשכתי ולא רציתי בגלל שהם הכריחו אותי. מה, לא רצית להפסיק לנגן? רגע, רצית להפסיק לנגן. רציתי. מי זה הם הכריחו אותי? אורייך. ואני... רגע, איך שלומית יצאה מזה ואת לא? שלומית הייתה נהדרת ואני לא. מה זאת אומרת, אני יודעת? שלומית ידעה להגיד לא ולא. אה, את אסרטיבית. ואני לא ידעתי להגיד לא. אוקיי. כי הם הכריחו אותי. ורציתי כאילו להיות ילדה טובה. הבנתי. אז למדת עוד כמה שנים? כמה שנים נורד? איזה 12 שנים. אוי, שלומית. שלומית. ותספרי לי דברים, איך זה היה? היית מגיעה אליה הביתה פעם בשבוע? לא זוכרת אם זה פעם בשבוע או פעם בשבועיים, אבל פעם בשבוע לא יכול להיות. ואיך התאמנת? התאמנתי. היה לנו פסנתר, קנו לנו פסנתר הביתה. אה, לשתכן, אוקיי. כן. זה הפסנתר שהיה אצלנו בחולון? כן. אוקיי. שאבא שלי ישב בקורסה בפינה, באותו חדר, ממול הפסנתר, ושמע איך שאני מתאמנת, וזה הריז אותי. כי אז לא יכולת לברוח מזה? לא. הבנתי. רגע, רגע, אבל תני לי רק שנייה לחשוב. היה לה גם למדה פסנתר. היה לה, כן, על אותו פסנתר, אבל היה לה למהר. נמאס לה. נמאס לה, והפסקת את זה שהכרחת אותה? לא הכרחתי אותה, לא. הבנתי. במקביל אלייך הייתה עוד משפחה שלנו, ששם גם למדו פסנתר דדי. וגם אימא שלו הכריחה אותו. אנחנו מדברים על דוד קריבושי. כן. כן, פרטי. ולהם היה פסנתר שלא היה שלהם. סיפרת לי. הפסנתר היה של מרים. כן. ותמר לקחה את הפסנתר ממרים. ומרים נגנה שמרים הפסנתר היה שם. אז בסדר גמור שהיא לקחה. כן. ומפה יצא דוד קריבושי. והכריחה את יוסי, גם ניגן. גם יוסי קריבושי, גם מושיעה מוזיקלית. והענת הזאת נזכרה ביוסי, התבלבלה בין יוסי דני, כי היא פתאום אומרת לי, יוסי, שנשוי לישראלה. אה, אוקיי. דדי שנשוי לישראלה. כן, ענת זה מישהי שהתקשה לאמא שלי לבדוק איזה כל מיני דברים שהיא חיפשה. הבנתי, אז זה מה שיש לנו הפסנתר, אין עוד איזה סיפורים פיקנטיים מהפסנתר. היית עושה רסיטלים? אנחנו ניגענו, אני ושלומית ארבע ידיים. הנה, זה טוב. בקונצרטים של פרטיים. בבית? שהמורה עשתה את כל התלמידים שלה לקונצרט. בבית, באותו הבית לבן, ברב קוק. אצל המורה שלי. גברת רוזנברג. רוזנברג. והיא הייתה מאוד מאוד יקטת. יקטת, זה עוד יותר קשה. והייתה מרמיצה לנו. לאצבעות? ידיים לא היו בסדר. היו צריכות להיות עגולות. רגע, אז אחרי 12 שנים, איך החלטת להפסיק לנגן? אני לא זוכרת בדיוק, כנראה שרואי הזדקנו. ולא היה להם כבר מה להגיד לי, כי אני הייתי כבר מבוגרת. אז אמרתי סטופ.
את זוכרת כמה עלו שיעורים פעם? הרבה כסף. הרבה כסף זה... זה יכול להיות 200 שקל לשיעור, 250. לפי היום. מה אתה אומר? לפי אז. כן, כן, לא, זה 250 שקל של היום. שזה המון כסף גם היום. כן, מאוד. מאוד. וקנו לנו פסנתר הביתה, שחור, גבוה. ואת יודעת זה, אם הייתי נותן לך פסנתר, הייתי יודעת משהו? את זוכר משהו? אני מאוד מצטערת שזרקתי את... אותנו, לא זרקנו, העברנו את זה למישהו שמשתמש בו, כן. מאוד אני מצטערת. למה, היית מנגן בו? אנחנו, כן. אנחנו עברנו לבית הזה ולא היה לי איפה לשים את הפסנתר. עכשיו אני חושבת שיכולתי לשים את הפסנתר כאן. על הקיר הגדול. ולא ניגנת, לא ראיתי את הרשבת על הפסנתר בבית שלנו בחולון, אפילו פעם אחת לידו. כי אני לא רציתי, לא אהבתי. ועכשיו את רוצה? אתה לא יודע, תמיד זה ככה. ואת חושבת שאת זוכרת? לא, אבל אם הייתי לוקחת שיעור שתיים... אז למה לא ניקח שיעור אחד, שתיים ותתאמני שם? לא, אני צריכה לקנות פסנתר, לא, אני עכשיו לא אלך לקנות פסנתר. אוקיי. אז זה ראשון לראשון, 2021, אמא שלי והפסנתר, סיפור חדש. תעקבו אחרי הסיפור של גיונה גולדברג, זה סיפור של תל אביב. תל אביב הקטנה. תל אביב הקטנה.